השם יחוד קודשה וניחו שכינתם ותחילו אורחים אורחים ותחילו ליחדה השם יוד כמבר כמחודה שלים ושם כל ישראל הנה אנחנו באים להתפלל תפילת ערבית שתיתן יעקב אבינו עליו השלום עם כל המצוות תקן רוצבה לתקן את שלושה במקום עליון לעשות דעת רוח לרצון ולעשות רצון בוראנו ונעם אדונינו אלו עלינו מעשה ידינו כל עלינו מעשה צבאות אשר ידם מותח בך אדוני הושיע המלך יענינו ביום קוראינו שבריחו אמן לעיר
ويا
עשיתם אותו, וזכרתם כומסות על נבע, עשיתם אותם. ולא תנתו... רוח הרי לבבכם, ואחרי לכם אשר אתם דודים אחרים, לא אל תזכרו, עשיתם כומסות על ידם קדושים לכם. אני... אלא נפרע לנו מצרינו, המשנים גם לכל אבן אשינו, עשר אשינו בחיים, ולא נתן למות רגלינו. עמד לכינו על במות אויבינו, וערב כל מקום שלנו, ואלא עושינו נקמה, ופרעו מאוד עובדים ועד מת בנחם. אמא כבעברתו, כל מכורי מצרים, ויוציא את עמו ישראל לתוכם, לחירות העולם. המעביר בניו גזי הסוף, ואת רודפיהם את צונאיהם.
يتجدل ويتقدش شميه ربك آمين عمني برانخي روتي ويمليخ مرخوتي ويسمح بلخاني ويقرب مشيحي آمين بحي نكون وبيوم نكون وحيد نكون بيت إسرائيل وعقرب الزمن قريب بيمرو آمين ותעלה ותהלל שמהדי קודשה בריחו אמן ממזרח שמש עד מבוא מעולם שם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוננו אדיר שמך בכל הארץ יתגדל ויתקדש שמך רבה אמן ועל מה דיבר אנחירו אותי, וימליך מלכותיך, ויצמח פורחניך, ויקרב משיחיך. אמן. בחייכונו ביומכון, ובחיידי חול, בית ישראל, הלל שמדי קודשה בריחו אמן לילה מן כל ברכתה שירתה שמחתה ונחמתה דבירם בעלמה ואמרו אמן התקבל צילותנה ובאותנה עם צילותון ובאותון לכל בית ישראל קודם אבונד משמעיה והרעה ואמרו אמן שלמה רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה עולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום ורומה וברחמה ויעשה שלום עלינו לכל עמו ישראל ואמרו אמן רבותיי, פתיחת ההיכל 101. פתיחת ההיכל 101 שקלים. פתיחת ההיכל 101 שקלים. 101 שקלים. שברחבי. מי שבירך אבותינו אברהם יצחק ויעקב את השם הטוב ומורו ומורות הברית ישראל שזכה לברכה ברכה דעלמא. רואה ברכתי וברכת ימי קדוש ומורו שלא תיבול לטובה לברכה וכן יהי רצון ונאמר. אמן. افتح يا حبيبي افتح شمع اسرائيل
קבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ חברים כל ישראל ונאמר אמן כי תבוא מלחמה בארציכם על הצער הצורר אתכם ברעותים בחצוצרות ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם ונושעתם מאויביכם וביום שמחתכם ובמועדיכם שחודשכם הותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועד דבחי שלניכם והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם שכשם שזיכיתנו להתחלת דגאולה כך נזכה לשמוע קול שופר של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן אמן שיר המעלות בשוב אדוני את שיבה
שאבי לא חושכים דרך כן הולכים הולכים את הולכת עם ישראל. הנה אנחנו באים לקיים את שבת שבת העומק ולכת לתורה. ספרתם לכם אחרון שבת. יומכם דברים כמו לבא השם, השבת עודם אותי ינה. עד עם האחרונת השבת, השבי סוח היום, עם כל המצוות הכנונות בא. לדבר אין שורשה במקום אני לא לעשות, אנחנו אני עוצרים לעשות, אמרנו מידעות ראינו עלינו, מעשי עדן קודן עלינו. מעשי עדן קודן עלינו. ועדמי גורבעתי, אלנה יחדך לעולם עשי עדך, תלם. תקרא לאלוהים עליון אין כומר עליי ונאמר מעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיים ואומר לך בדמייך חיים ברכי נפשי את אדוני אדוני אלוהי גדלת מאוד עוד מהדר לבש נעותיהו כסמר דשביים קריאה בשוט פוריי ורבותיי בשוט שביים ברוך אתה אדוני ברוך שלו אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו שהם שלושה שבועות.